Shalom, Rav, Shalom. Je m'appelle Morgan Rachel simcha. Oh, Rachel simcha. Puis-je rajouter Simcha à mes prénoms, sachant que c'est le prénom de ma mère en hébreu, mais que personne ne l'appelle comme ça Aïm, ani, y'a, kola, kara, li, gam, simcha, la, shemot la, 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 ou peut-être devrais-je rajouter une voyelle à Rachel. Oh, et Rolla, t'as dit, autre voyelle à Rachel. Comme Rachel, Rachela, y a là aussi, que. Car j'ai entendu qu'il était difficile de porter ce prénom qui chamati jamais chez Rachel et jamais chez J'aime cacher. Qu'est-ce que l'on me conseille <laughs> Rachel, c'est un super prénom. <laughs> Rachel, c'est notre matrice, la Sadekette. וברוך השם יש לה ילדים. אה, גרסה ג'ו. וזה ודז אנפאנט. אם לא היה לה ילדים, אז הייתי חושב להוסיף להוסיף. שיבו זאבי פד אנפאנט, אלא שעורי פונסי וראשותי. וברוך השם יש לך ילדים. גרסה ג'ו. ויש לך שם מרחק. זה מרחק. זה מרחק. זה מרחק. זה מרחק. זה סופר. ואם השם הכול נערך שמחה. אתה אמור לספל שמחה? את יכולה לקרוא? אנחנו הספרדים נוהגים לקרוא. אצלנו המרוקאים נוהגים לקרוא גם בחיים של הבן אדם. שינוי למרוקאי, אין להם ביטוי דה נומי, דה נומי ללז'אן, מיום דה לאור ביבן. הנכדים שלי כולם שלום. טומי פציפישי ספל שלום. כן, אנחנו נוהגים שככה קוראים בחיים כבר. אור נאם דה ג'אדה ודה ביבן. אז הכל הולך לפעמים לנהגים, זה לא... אם הם נוהגים גם כן, הם חולה לכל על הבת של השמחה. אה, אבל זה... זה ל... זה... זה בשבילה. אה, לא. אי אפשר, ש... אימא שלך קוראים להסתיר. כן, אבל היא אומרת שאף אחד זה, כאילו, זה השם מופיע בעבר הכתובה, נגיד, אבל אף אחד עכשיו יש לה שם אחרת, כאילו... לא משנה, זה שם שני מה שזה. אהה. נאו, מבחינות ותממו, לא. לא, לא. לא, לא, לא. אוקיי, אז... אז הרב... אז... ולרעיון של הרחלי, רחלה... לא, צריך. Moi aussi, ma petite fille, elle s'appelle Kurachel, nous dit Laura. C'est merveilleux. <laughs> Continuez comme ça.